יום הראשון שהיינו בבירקנאו, זה היה כף ג' בסיוון. פתחו את הדלת ורצינו לצאת, ופתאום כל צה עשן היה וריח של שריפה. ואחד מהחברות שאל את השומר, מה זה העשן? הוא אמר, העשן? עכשיו שורפים את ההורים שלכם. ככה הוא אמר. והנס הראשונה שאנחנו לא האמנו לו. אמרנו אחד לשני, איזה רשע. רצה להפחיד אותנו. לא האמנו לה. זה היה נס, כי היינו מאמינה לו, אז לא היה לנו כוח ולא רצה, לא היה לנו רצון לחיות.